אז מה קורה חברים? כאן איתמר, עוד סרטון חדש. היום אנחנו נשחק בסרטון בלי בנייה. היום אנחנו נעלות כמה סרטונים ואתם מרגשים את הכל בשנייה מחדש. כל דקה אתם מרגשים אותי. מי תשנה לי את הסדר? ככה אוהבים, ככה זה טוב יופי. עכשיו אני רוצה לעלות עם רוזה. חברים, אני הכי טוב עם רוזה. רוזה יש לה קרחת, אבל לא מספיק טובה. אני צריך להפסיק עם הבדיחות קרש האלה. הבאתם בדיחות קרש או לא, אבל באמת. אם מישהו אהב את זה, שייתן בתגובות. אני עדיין צורך מעצמי חברים. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. אם לא נתנתם בלייק או סאב זה להירשם לערוץ המון. זה עוזר לי מאוד. זה עוזר לי הכי מאוד שבעולם. מצטער על הלאגים. נלך למקום שקט. הנה. מקום בלי לאגים. עכשיו אתם יכולים לראות את זה. לא הבנתי למה לכאן יש רק כאילו אחד כזה. כאילו זה קרצ'יק. מבחינתי יש לי, אני אוהבת באבל. אבל למה יש עליה קוצים? טוב, הבנתי, סגנון ניצנית, אבל קוצים? ברול סטארס הגזימו. טוב, יאללה, בואו נתפקס במשחק. מה? חבר לי. אז חברים, תנו בלייק, תנו בסאב. מעריך את זה מאוד. קיסם? טוב חברים, מתתי. אני שנייה הולך לחוזר בינתיים. תנו בסאב, תנו בלייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמות, תנו בלייק. אז חברים, יש לי עכשיו טבע. אני מאמר שיצא לי שחקן. הנה עכשיו אני פותח. לא. עליתי כמה סרטונים ויצא לי באבל שקוראים לו ביבי, אבל אני עשיתי. ויצא לי את ברלי. יצא לי אותו רק היום. אז זה לא אומר כלום. כאילו, כי התחלתי לפני כמה חודשים. אתם יודעים. חברים, תנו בסאב, תנו בלייק, אני אוהב אתכם רצח. אני מעריך את זה מאוד, אני לא כאילו שקיבלתי כסף פעם אחת. הבנתם חברים? נורא שקט. את הסרטון. חברים, אני יודע איך לחיות בבית חוש, אבל עוד מעט אני אהיה לי חדר משלי. כי אני בחדר של אח שלי, אבל זה לא אומר כלום. אני מאוד מעריך את זה, מה שאתם עושים. אני אוהב אתכם. אבל אם אתם לא רוצים, עדיין אני מעריך את זה שאתם רואים את הסרטונים והכל, אוהב אתכם רצח, אבל אני מעדיף תעשו את זה, תעשו, ואז אני אעלה יותר תוכן. הנה סרטון, הגעתי ל-81 צפיות. אתם יודעים, זה אחד הטובים. אתם רוצים לראות אותי את הפרצוף, אז אתם רוצים שאני בפסטיבל גיימינג, אתם יודעים. זה התוכן שלי. אני אוהבת אתכם כמו שאתם, ואני אוהבת אותי כמו שאני.
לא אכפת לי כסף, לא כסף, אוהב אתכם. לא אכפת לי גביעים, לא גביעים. עדיין, אתם חברים שלי. אפילו שאני לא מכיר אתכם, אני עדיין מרגיש את זה בליבי. אבל עכשיו בוא נחזור לברול סטארס. אם לא ראיתם את הסרטון הקודם שלי, קוראים לזה אח שלי הוציא לי שחקן. הנה זה באבל, אבל אח שלי הקטן הוציא לי את ברלי. הנה יש לי את פם, באבל, פני, קר, אל פרימו, ברלי. בוא נסגור את הפינה שעשיתי מקודם. פוקו, רוזה, שלי, ניטה, קולט, בול, ג'סי, ברוק, דיימנק. אבל עכשיו, באמצע שהגעתי לכם את השחקנים שלי, יש לי משהו קטן שאני רוצה לעשות. אני הולך לעשות הכל רנדומלי. הנה, אני אצא עיניים. ניטה, יצא לי ניטה. אני לא מרמה כאילו. טוב, מצאו. בואו נתחיל. חברים, מאוד אתכם רצח, אבל אני מקווה לנצח. אם אתם רוצים שאני אעשה אתכם זה, אז תרשמו לי את הקלן שלכם בתגובות, ואני רק אאשר אתכם כחברים. אם אתם רוצים להיכנס לקלן שלי, קוראים לו טוקי. רוצים שאפתח שרת חדש לחנות? לערוץ, דיסקורד לערוץ. רוצים שאפתח שרת דיסקורד לערוץ? למה? אני מאוד אשמח. כי קשה לי להגיד את זה פשוט. אתה יודע. אתם יודעים, יודעת. אני אוהב אתכם כמו שאתם, אוהב אתכם רצח. טוב, זה לא היה משהו הכי טוב. רק אני מחפש מקום קליטה. לא פה. אני מוכן לשבת על הרצפה בשבילכם. בשביל שיהיה לי קליטה. הכל זה בשבילכם. אוהב אתכם. לא משנה מה יקרה. לא משנה מה יהיה. אוהב אתכם רצח. תנו בסאב, תנו בלייק. אוהב אתכם רצח. יאללה. מי שלא ראה את הסרטון עכשיו לילות את הסרטון. זהו, מת. מה? אנחנו הם מישהו בוט. למה קוראים לו מצו? כאילו, למה יכולים לקרוא לו מנסורה? הבנתם? מנסורה. אני צריך להפסיק עם הבדיחות קרש האלה. הבנתם? בדיחות קרש... לא, אבל באמת. זה מצחיק אפילו את עצמי. אני יודע, אני אעשה עורך יותר טוב, אבל הוא ילמד מהמאסטרים. אל תדאגו, אבל אני לא אחליף את העורך הזה. הוא עורך טוב רצח. נו באמת, איזה קבוצה גרועה. אם אתם רוצים לשחק איתי, קוראים לשרת דיסקורד שתכתבו באנגלית ברוקלן. לא ברוקלן. מי שייכנס בין הראשונים, אז הוא יהיה איתי חבר צוות. קוראים לקלן ברוקלן. באנגלית. קוראים לקלן בברול סטארס. כן? בברול סטארס? ברוקלן. כן? אז זה חכו חברים.